אפשר לעבור. צהריים טובים לכולם. אנחנו נפגשים ביום ה-30 של מרה מרים פירטינסקי, היקרה לכולנו, אני מתנצל על האיחור. מה שנהוג לעשות בדקות היקרות האלה זה לקרוא יחד פרקי תהילים לזכותה ולעילוי נשמתה. אני אבקש מכם אני אחלק את הספרים ונקרא, זה כמה דקות סך הכל, אבל הן מאוד משמעותיות, ונשים את הטלפונים במצב שקט בבקשה. אנחנו מתחילים בעמוד 3. פרקי תהילים, נקרא בכל מילה במילה מעומק לב לעילוי נשמת מרים מרה בת כתיבת ספר נחום, בת נחום. עמוד 3, קוראים ביחד מילה במילה בקול. רננו צדיקים באדוני לישרים נאווה תהילה, הודו לאדוני בכינור, בנבל עשור זמרו לו, שירו לו שיר חדש, היטיבו נגן בתרועה, כי ישר דבר אדוני בכל מעשה ובאמונה, אוהב צדקה ומשפט, חסד אדוני מלא הארץ, בדבר אדוני שמיים נעשו ורוח פיו כל צבאם, כונס כנד מהים נותן באוצרות תהומות, יראו מאדוני כל הארץ ממנו יגורו כל יושבי תבל, כי הוא אמר ויהי וציווה ויעמוד. אדוני הפיר עצת גויים מני מחשבות עמים, עצת אדוני לעולם תעמוד, מחשבות ליבו לדור ודור. אשרי הגוי אשר אדוני אלוהיו העם בחר לנחלה לו, משמיים מביט אדוני ראה את כל בני האדם, ממכון שבטו השגיח אל כל יושבי הארץ, היוצר יחד ליבם המבין אל כל מעשיהם. אין המלך נושע ברוב חיל, גיבור לא ינצל ברוב כוח, שקר הסוס לתשועה וברוב חילו לא ימלט. הנה אין אדוני אל יראיו למייחלים לחסדו, להציל ממוות נפשם ולחיותם ברעב. נפשנו חיכתה לאדוני עזרנו, מגננו הוא, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. יהי חסדך אדוני עלינו כאשר ייחלנו לך. ממשיכים בפרק הבא. מכתם לדוד, שומרני אל כי חסיתי בך, אמרת לאדוני, אדוני אתה טובתי בא ללך, לקדושים אשר בארץ המה ואדירי כל חפצי בם, ירבו עצבותם אחר מארו, ולשיח נזקיהם מדם ולשא את שמותם על שפתי. אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי, חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עלי. אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסרוני חיליותי. שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בא למות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח. כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידך לראות שחד. תודיעני אור החיים, סובה שמחות את פניך, נעימות בימינך נצח. תפילה לדוד שמע אדוני צדק, הקשיב רינתי יאזינה תפילתי בלא שפתי מרמה. מלפניך משפטי יצא, עיניך תחזינה משרים. בחנת ליבי פקדת לילה, צרפתני ואל תמצא. זמותי בל יעבור בי, לפעולות אדם בדבר שפתיך, אני שמרתי אורחות פריץ. תמוך שורי במעגלותיך, בל נמותו פעמי. אני קראתיך כי תענני אל, את אוזנך לי ישמע אמרתי. אפלי חסדיך מושיע חוסים ממתקוממים בימיניך, שומרני כאישון בת עין, בצל כנפיך תסתירני. מפני רשעים זו שדוני, אויבי בנפש יקיפו עלי, חלבמו סגרו, פימו דיברו וגאות. אשורנו אתה סבבונו, עיניהם ישיתו לנדוד בארץ. דמיונו כאריה יחשוף לטרוף, וככפיר יושב במסתרים. קומה אדוני קדמה פניו, אחריהו פלטה נפשי מרע שחר בך. מנתין ידך אדוני מנתין, ניחלת חלקם בחיים. וצפונך תמלא בטנם יסברו בנים, והניחו יתרם לעולליהם. אני בצדק יחזה פניך, אשבעה בהקיץ תמונתך. לשלמה אלוהים, משפטיך למלך תן, וצדקתך לבן מלך. ידין עמך בצדק וענייך במשפט. יישאו ערים שלום לעם וגבעות בצדקה. ישפוט עניי העם, יושיע לבני אביון ויתעקה עושק. יראוך עם שמש, ולפני ירח דור דורים ירד כמטר על גז. כרביבים זרזיף ארץ,
יפרח בימיו צדיק, ורוב שלום עד בלי ירח, ירד מים עד ים, ומנהר עד אפסי הארץ לפניו יכרעו ציים, ואויביו עפר ילחיכו. מלכי תרשיש ואיים מנחה ישיבו, מלכי שבא ושבע אשכר יקריבו, וישתחוו לו כל מלכים כל גויים יעבדו, כי יציל אביון מי שבע ועני ואין עוזר לו, יחוס על דל ואביון ונפשות אביונים יושיע. מתוך ומחמס יגאל נפשם ויקר דמם בעיניו, ויחי ויתן לו מזהב שבא, ויתפלל בעדו תמיד כל היום יברכנו, יהי פיסת בר בארץ בראש ערים. ירש כלבנון פריו ויציצו מאיר כעשב הארץ, יהי שמו לעולם לפני שמש ינון שמו ויתברכו בו. כל גויים יאשרו, ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן. כלו תפילות דוד בן ישי, יושב בסתר עליון בצל שדי, התלונן אומר לאדוני, מחסי ומצודתי אלוהי יבטח בו, כי הוא יצילך מפח יכוש, מדבר אבות בעברתו יעשך לך, ותחת כנפיו תחזה, צינה בסוכי רע עמיתו, לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישוב צהריים יפול, מצדך 1000 ורבבה, מימינך אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט ושילומת רשעים תראה, כי אתה אדוני מחסי, עליון שמת מעונך, לא תעונה, אליך רעה ונגע לא יקרב באוהליך, כי מלאכיו יצא ולך לשמורך בכל דרכיך. על כפיים יישאונך פן תגוף באבן רגליך, על שחל ופתן תדרוך תרמוס כפיר ותנין, כי בי חשק ואפלתהו אסגבהו, כי ידע שמי יקראני ועיניהו עמו אנוכי וצרה, אחלצהו ואכבדהו אורך ימים, אסביהו והראו בישועתי, ברכי נפשי את אדוני אדוני אלוהי, גדלת מאוד, הוד והדר לבשת, עוטה אור כסלמן, נוטה שמיים כעירייה, קרב המים עליותיו, עשה מבים רכובו, המהלך על כנפי רוח עושה מלאכיו, רוחות משרתיו אש לו עת, יסד ארץ על מכוניה בל תימות עולם ואתום, כלבוש כיסיתו, על הרים יעמדו מים, מן גערתך ינוסון, מן כל רעמך יחפזון, יעלו הרים ירדו בקעות, אל מקום זה יסדת להם, גבול שמת בל יעבורון, בל ישובון מכסות הארץ, המשלח מעיינים בנחלים בין הרים יהליכון, ישקו כל חייתו שדי, ישברו פרעים צומעם, עליהם עוף השמיים ישכון, מבין אפיים יתנו קול, משקה הרים מעליותיו, מפרי מעשיך תשבע הארץ, מצמיח חציר לבהמה, ועשב לעבודת האדם, להוציא לחם מן הארץ, ויין ישמח לבב אנוש, להציל פנים משמן, ולחם לבב אנוש יסעד יסבעו עצי אדוני ארזי לבנון, אשר נטע אשר שם. ציפורים יקננו חסידה ברושים, בית ההרים הגבוהים לאלים, סלעים מחסה לשפנים, עשה ירח למועדים שמש, ידע מבואות אשת חושך, ולילה בו תרמוס כל חייתו יער, הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם, תזרח השמש יאספון ואל בעונותם ירבצון, יצא אדם לפועלו ולעבודתו עדי ערב, מה רבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשיתם על הארץ קנייניך, זה הים גדול ורחב ידיים, שם רמס בהם מספר חיות קטנות עם גדולות, שם אוניות יהלכו, לוויתן זה יצרת לשחק בו, כולם מיליך יסברו לתת אוכלם בעיתו, תיתן להם מלקות ותפתח ידך יסברו טוב, תסתיר פניך יבאלו, תוסף רוחם יקבעון ולפרם ישמעון, תשלח רוחך יבראון, ותחדש פני אדמה, יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו, המביט לארץ ותראה תיגע בהרים וישנו, אשירה לאדוני בחיי, הזמרה לאלוהי בעודי, יערב עליו שיחי אנוכי אשמח באדוני, איתם חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי את אדוני הללויה. פרק אחרון, לאחר מכן האותיות של שמה של נפטרת מרים, ובזה סיימנו, וקדיש. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, אם עוונות תשמוריה אדוני מי יעמוד, כי עמך סליחה למען תברא, כי ביתי אדוני כיוותה נפשי ולדברו אוכלתי, נפשי לאדוני מי שומרים לבוקר שומרים לבוקר, יחל ישראל אל אדוני כי אם אדוני החסד והרבעים עופדות, והוא יפדה את ישראל בכל עוונותיו. אות מ' בעמוד 27, אות מ' מהשם מרים, עמוד 27.
מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, מאויבי תחכמני מצוותיך כי לעולם עילי. מכל מלמדי השכלתי כי עדבותיך שיחלי, מזקנים את בונן כי פיקודיך נצרתי. מכל אורח רק עליתי רגלי למען אשבור דבריך, ממשפטיך לא סרתי כי אתה הורתני. מה נמלצו לחיקי אמרתך מדבש לפי, מפיקודיך את בונן על כן שנאתי כל אורח שקר. אות ריש, עמוד 34. מהשם מרים 34. ראה עוני וחלצני כי תורתך לא שכחתי, ריבה ריבי וגאלני לאמרתך חייני. רחוק מרשעים ישועה כי חוקיך לא דרשו, רחמך רבים אדוני כי משפטיך חייני. רבים רוטפי וצרי, מעדותיך לא נדמה, דבותיך לא נתיתי. ראיתי בוגדים ואת קוטעת אשר אמרתך לא שמרו. ראה כי פיקודיך אהבתי אדוני כי חסדך חייני. ראש דברך אמת ולעולם כל משפט צדקך. אות י' בעמוד 24. ידיך עשוני ויכוננוני, אבינני ואלמדה מצוותיך. יראיך יראוני וישמחו כי לדברך ייחלתי. ידעתי אדוני כי צדק משפטיך ואמונה הניתני. הנה חסדך לנחמני כי אמרתך לעבדך. יראוני רחמך ואחיה כי תורתך שעשועי. יבושו זדים כי שקר יבטוני, אני אשיח בפיקודיך. ישובו לי יראיך ויודע עדותיך, יהי ליבי תמים בחוקיך. למען לא אבוש. אות מ' אחרונה, עמוד 27, ואז אותיות נשמה. עמוד 27. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, מאויבי תחכמני מצוותיך כי לעולם עילי. מכל מלמדי השכלתי כי עדבותיך שיחלי, מזקנים את בונן כי פיקודיך נצרתי. מכל אורח רק עליתי רגלי למען אשבור דבריך, ממשפטיך לא סרתי כי אתה הורתני. מה נמלצו לחיקי אמרתך מדבש לפי, מפיקודיך את בונן על כן שנאתי כל אורח שקר. אותיות נשמה ברצף בעמוד 37. 3 דקות וסיימנו. עמוד 37. נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי, נשבעתי ואקיים הנשמור משפטי צדקך. נעניתי עד מאוד אדוני חייני כי דבריך נדבות פי רצנה אדוני. משפטיך למדני נפשי וכפי תמיד, ותורתך לא שכחתי. נתנו רשעים פח לי ומפיקודיך לא טעיתי, נחלתי עדבותיך לעולם כי ששון ליבי המה. נתיתי ליבי לעשות חוקיך לעולם עקב. שרים רדפוני חינם ומדברך פחד ליבי שש אנוכי. על אמרתך כמוצא שלל רב, שקר שנאתי ואתעבה. תורתך אהבתי, שבע ביום היללתיך, על משפטי צדקך שלום רב. לאוהבי תורתך ואין למו מכשול סיברתי. לישועתך אדוני מצוותיך עשיתי, שומר נפשי עדותיך ואוהבים מאוד. שמרתי פיקודיך ועדותיך ככל דרכי נגדך. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, מאויבי תחכמני מצוותיך כי לעולם עילי. מכל מלמדי השכלתי כי עדבותיך שיחלי, מזקנים את בונן כי פיקודיך נצרתי. מכל אורח רע קליתי רגלי למען אשמור דבריך, ממשפטיך לא סרתי כי אתה הורתני. מה נמלצו לחיקי אמרתך מדבש לפי, מפיקודיך התבונן על כן שנאתי כל אורח שקר. הורני אדוני דרך חוקיך ואצרנה עקב אבינני ואצרה תורתך ואשמרנה בכל לב. אטריחני בנתיב מצוותיך כי בו חפצתי. את ליבי אל עדבותיך ועל אל בצע עבר עיני מראות שווא בדרכיך חייני. הקם לעבדך אמרתך אשר ליראתך, העבר חרפתי אשר יגורתי כי משפטיך טובים. הנה תאהבתי לפיקודיך בצדקתך חייני קדיש. גדל והתקדש ברבה, בעלמא נקרא חירותי, וימליך מלכותי, ויצמח וקנה, ויקרב משיחי, בחייכון וביומכון, ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יש ברבה, מבורך לעולם ולעולמי, אלמיה יתברך, וישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנשם, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמי דקדשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ויאמרו אמן. יש למה רבה מן שמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. מרה מרים היקרה, אני חושב שלא צריך להרחיב יותר מזה שאת העולם מנהל הקדוש ברוך הוא. יש שתי נתונים חשובים שקשורים להיום. היום זה צום מאוד קדוש, צום 10 בטבת, והיות שבשבת זה היום ה-30 שלה, אז הקדימו את זה ליום שישי. זה שאנחנו נפגשים פה בצום הקדוש הזה עם האישה הזו, זה א' מראה איזה אדם נדיר היא הייתה, דבר שני היא האריכה ימים, שזה עוד דבר נדיר, ועכשיו שמתי לב שהיא נולדה בכ' בטבת, בתאריך העברי, זה יום ההילולה של הרמב"ם. מי שטיפה הכיר מי היה הרמב"ם, לא צריך להרחיב יותר על מה רק. ברוסית אומרים מוז'ף סוס קזנה. אז בשבילנו זו זכות גדולה להיות פה. הייתה לי הזכות במשך שנים שפעם בשבוע לפחות היא הייתה מגיעה והיינו לומדים ביחד תורה במסגרת של קבוצה מסוימת בשפה הרוסית, בגודל הצמא שלה והרצון שלה לדעת וללמוד ולהפנים, היא לימדה אותי, והיא נושאת גם את השם של אמא שלי מרים. אז שיהיה לה גן עדן מואר, ושתמשיך כמו שהיא הייתה תמיד מסורה למשפחה שלה בצורה נפלאה, שתמשיך להיות מסורה מלמעלה למשפחה היקרה שלה, לכל החברים שעזבו את הכל ביום שישי ובאו, ולכל עם ישראל, שיהיה לנו חיים טובים ומתוקים, שמחים ומאושרים, שניפגש רק בשמחות של משפחת פירטינסקי, ונזכה לביאת משיח תקף ומיד ממש. אמן. עכשיו נהוג להניח אבן קטנה ביד שמאל על המצבה, וביציאה החוצה נותנים ידיים לסירוגים.